سلام حاضرین به حاضرات مسلمین و مسلمات بایسرین و شلیشی لشلیشی انی خوزرت למקום המהמם הזה, קפה עברי בגדוד העברי מספר 8 בתל אביב, ואני אעשה שם מסיבת פורים, אוקיי? טרום פורים שמח עם אליזט למען החיילים. שוב אני עושה מופע התרמה לחיילים ואתם מוזמנים להגיע, אוקיי? ולחגוג איתנו. Oh,